הבנת שנעמוד כאן שנה אחרי והרפת תהיה במצב שבו היא נמצאת? היו פה רפתות שפשוט ויתרו על הרפת. שם הייתי בשבוע הראשון. ברגע שיש רפת, יש קיבוץ. כשהפרות יחזרו, יחזרו החברים. יש תקווה, יש עשייה, יש תוחלת, יש חיים. בעבר לאתגר כלכלי, זה אתגר ציוני ממדרגה ראשונה. אני תוהה עם הפרות האלה יודעות כמה אחריות יש עליהן. המון אחריות יש עליהן. המון אחריות. נכון. השמיל דוניר יצחק, הגדי דונחל עוז, האמנון דוקיסופים, והאבי דומעלומים, כסוסון דהירו, ils penseront vraiment que vous êtes tombé sur la tête. Ces hommes n'ont aucun super pouvoir. קודם כל רפתן זה דרך חיים. אם את לא לוקחת את זה כדרך חיים, אל תכנסי לזה בכלל. תראו, זה באמת יפה, באמת, יפהפיות, כאילו... תגיד, מה אתה אוהב בלהיות רפתן? לכאורה נראה שהרפת הפכה לאיזושהי תעשייה. כן. וזה אמנם נכון, כי אנחנו עסק כלכלי, אבל מי שלא אוהב בעלי חיים, הוא לא יכול להיות רפתן. באיזשהו שלב מתרגלים לריח? אני לא מריח. אבל זאת חיה מדהימה, יש לה יכולת הסתגלות, תקשיבי, הם עברו אירוע. יש כזה מין שם רע כזה לרפתנים, ואז בכל הרפתנים שפגשתי, הרגשתי שממש הם אוהבים את החיה. ברור. זה 24/7 מה שנקרא, זה בעלי חיים, וצריך להיות כל הזמן פה, וזה אוחר במלחמה. צמודה לרפת יש פה עמדה של צהל, עמדה שהיא בעצם צופה על עזה. טיפה ימינה, אתם יכולים לראות את, בעצם את הרצועה. אתה עבדת פה כל בוקר וזה... אנחנו רואים אותם... היה פחד? לא. לא. ביום-יום? לא. היה גורם צבאי די בכיר שביקר אותנו שבוע לפני 7 באוקטובר. האמירה שלו הייתה, חבר'ה, לא צריך לדאוג. פרפר לא יכול לחצות מרצועת עזה לפה. אללהו אכבר! ירחמו יא ג'מאעה! אללה ירחם אל-ג'דאר! בשביל אוקטובר בדיוק אני עבדתי ברפת, ואז אנחנו רואים שהצבע האדום לא מפסיק. כל הזמן, וזה משהו יוצא דופן. המשכתי עוד לעבוד, כי עוד לא ידעתי שיש פה מחבלים בתוך הקיבוץ. כמה היו? היו הרבה. היו בסביבות 200, ואז אני ראיתי שיש אשן גדול מעבר לשם. אמרתי שאני אלך לראות מה קורה שם. ואז היו שם אנשי כיתת הכוננות, ואמרו לי, עוף מפה מהר הביתה. הם למשל הצילו את חיי, אבל בכיתת כוננות היה גם החתן שלי. והוא עמד גם שם, ולא ראיתי אותו. והוא נהרג, וגופה שלו נחטפה. ועד היום אני מצר על זה, שלא נפרדתי ממנו. זה קיבוץ שכל מספר החברים בו, בסך הכול היה 120. יותר מ10% מהחברים אינם כבר. אני מתחיל להבין שאני בתוך אירוע גדול, אבל אני לא יכול לצאת. השעות נוקפות, ואני אקבל תמונות, עשן, נשרף, וחתנים שלי שנלחמים על הכביש. שולחים לבת שלי תמונות, ואומרים, אל תראי לאבא בבת אחת, שחררי לו לאט לאט תמונות שלו, יחטוף את כיף לב, מפעל חייו נשרף. המראה הראשון שאני רואה זה כל אזור של הרפת, אדום, כאילו, הכל בוער פה. Un an après, le kibbutz de Nachal Oz est toujours une zone militaire interdite d'accès, vu le peu de distance qui le sépare de Gaza. 16 membres de ce kibbutz ont été massacrés par les terroristes du Hamas. 8 autres ont été emmenés à Gaza en otage. Malgré tout, un drame d'une plus grande ampleur a été évité.
Cette nuit-là, dormaient dans le kibbutz 11 gardes frontières de la police israélienne qui ont tout de suite pris part au combat. היו פה פרות שתקועות בתוך המכון חליבה, צריך להבין, 6:30 הייתה גם הפסקת חשמל בכל הקיבוץ. זאת אומרת, הפרות האלה אפשר היה להוציא אותן, הן נשארו תקועות פה למעשה עד יום שני בבוקר. וואו. 48 שעות בעמידה. אתם רואים את החדר הזה פה מולכם? שם היה ארון החשמל? כן. והמחבלים שרפו אותו. אז בעצם הם שרפו רק את ארון החשמל, כל השאר לא נפגע? לא, הם ידעו מה הם עושים ולא יכולנו לחלוט. אתה יודע, זה קטע, כי במקום הקודם שהייתי, בנחל עוז, אז הם כזה, אין זכר לזה כבר, סידרו הכל. אנחנו גם סידרנו, עברנו את הכל למקום אחר. אבל זה נשאר כמה? כעוד זיכרון כזה? שישאר בינתיים, כן. זהו. שיהיה מה לספר לילדים. המחל הרזרבי שלנו. עכשיו שתי יריות, הצלחנו לתקן את זה. כמה תאילנדים סך הכל היו לכם? גרו פה למעלה מ-40. היו פה 40 תאילנדים, ואז 22. 22 נרצחו, 10 נלקחו בשבי, 5 נפצעו. אלה בשבי נשאר רק אחד, ביפין. כאן ירו, נסו. פה לוקחים את ביפין, שהוא עד היום בשבי. ביפין, זה נפאלי. זה כבר אחרי שהם ירו במחל חלב, הכל זורם בחוצה, ירו פה בחלונות. אני מגיע והולך, מסתכל פה, אני רואה כל השאר, מחורר. נחלי דם זורמים מהממד, כי התאילנדים, חלק מתו בשנתם בתוך המגורי התאילנדים. פה לאש, עשן מבארי, הלולים האלה נשרפו גם כן, שם עולה עשן, פה תרנגולות בחוץ מסתובבות, עשרות אלפים. מסתובבות. טוב עבור כאוס. Quand Reuven Reinick, qui vit à Ashdod et dirigeait les étables de Kisufim ces 15 dernières années, entend que le kibbutz est envahi et que l'entrée est barrée, il ne sait pas quoi faire. Comme tous les agriculteurs, il sait que les vaches doivent absolument être traites 3 fois par jour. Elles doivent aussi manger à heure fixe. Sinon, elles risquent de forcer les portes et mourront en quelques heures. Mardi, avant que le kibbutz ne soit complètement nettoyé des nids de terroristes, il appelle Amnon. Il lui dit qu'il pénètre dans le kibbutz. Il me dit, si tu es en train de se faire, je suis avec toi. J'ai un nèche, j'ai un chpats, un chasda, je vais venir, je vais te faire. Dans toute la route, entre les rêves et les kisufim, nous mesaïm gam gufot, gam amon kle rechev zkhutim, amon kle rechev menupatsim. Nous magim la shark et Reuven makhlit liso ala refet, refet aita azkan. איפה שכרגע יש אדמה פעורה. איפה שיש אדמה פעורה וקדימה, איפה שכבר בנוי, שם היה מכון חליבה. ואז נכנסנו פנימה למכון חליבה וראינו שהמאכל חלב הרוס לגמרי. והבנו שלחלוב אי אפשר יהיה פה. כשאנחנו יוצאים, רובן יצא אחרון, רובן לפני זה פנה לחדר חשמל, חטף פה, כנראה פה. צרור ארוך מאוד, שמענו את זה. הבנו שהוא נפגע מאוד מאוד קשה. יצאנו החוצה, המחבלים יורים גם עלינו אחרי זה. ותוך כדי חילופי הירי בינינו לבינם, התקרבו הצבא, ואז המגד שלהם זמין הליקופטר שיזרוק מטען מלמעלה, של 150 קילו, הביא, זרק, וזה נגמר הסיפור פה, גם של רובן כמובן, וגם של המכון חליבה. שבוע אחרי המלחמה, אני אמרתי שלא צריך שיהיו בעוטף רפתות, כי זה מסוכן, בואו נעביר אותם לרמת נגב, כי לא האמנתי, הייאוש היה כל כך גדול. פה גופות של מחבלים, עשן מתאמר מסביב, דמעות זולגות מאליהן, ואני אומר, אלוהים, מה אתה מציע לי פה לעשות? רצית לסגור בגלל מה? בגלל... בגלל שחיי אדם, עם כל הכבוד, יותר יקרים מהרפת, והיו חודשיים ראשונים, היה פה מלא הפגזות. הכל פה חרב, הכל פיח, יש פה ריח של מוות. נשארתי פה,
בזמן שכל הקיבוץ פונה, והייתי עם הפרות. כן? לא פחדת? פחדתי מאוד, בדיעבד אני לא אעשה את זה עוד פעם. ביום שלישי כבר עבדו פה צוותים לתקן את המכון חליבה. למרות שיש מלחמה. מלחמה בתור ובור וחושך המיות, והפצצות ויריות וטילים, אבל אנחנו פה. עכשיו תחשבי, קיבוץ ריק, המשפחות לא פה, אבל הרפתנים פה. אני באופן אישי דאגתי לעדכן את כל הקהילה בסרטונים, בדברים חדשים, במשהו חדש שקנינו. ממש כי ידעתי שזה מגדלור לקהילה. כאילו אין לי ספק שזה עשה טוב לאנשים. קהילת הלאומים בנתניה, מה שעניין אותה כל הזמן זה, אבי, מתי מתחילים לחלור? Tout leur travail et les décisions prises par ces agriculteurs et ceux des autres kibbutz des alentours, seulement quelques jours après la plus grande des tragédies que nous avons vécues dans ce pays, ainsi que l'aide de très nombreux volontaires, bref, de bonnes âmes, ont réussi à sauver l'industrie laitière. J'ai décidé ici, לפי החלום של רובן, הולכת להיות הרפת פה הכי משוכללת בארץ, רפת שתיקרא רפת רובן חלב לבן. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים. בתוך כמה זמן הצלחתם לחזור לתפוקה שהייתה לכם לפני השבעה באוקטובר? אפשר להגיד 8 חודשים. באים מן הביקה, יורדים אלינו מן הערים. כמה זה נדיר שתאילנדים חזרו לפה אחרי מה שהיה? מטורף. כן, אה? זה מראה על הקשר שלהם אלינו, על כמה אכפת להם בסוף, ולא רק הכסף שהם עושים הביתה ולהמשיך. אם הם שניהם ככה, זה גם בא מהם, שהם שלחו הודעות, אנחנו רוצים לבוא, אם צריך, אם יש אפשרות, אופה, בדיוק בזמן. אם יש אפשרות... נסתה את החליבה. נסתה את שלך. אם יש אפשרות לבוא ולעזור לכם, אנחנו רוצים. את